פרופסור, תקשיב לי שנייה, אין לי בעיה עם ים, סבבה, שווקים גם, אין לי בעיה, בכל הדברים האלה, בתי ספר, יאללה, אין בעיה, אין בעיה, גם ש... אתה יודע מה, אתם רוצים לדחות את הגנים, אני איתכם, אבל בבקשה, קניון, קניון, אתה יכול לדחות את זה, אתה לא חייב את זה ביום חמישי. מה זאת אומרת, איך תעשה? אז תראה היום בלילה, אתה יושב ליד יונית, אדון ברבש, תקשיב רגע, אתה יושב ליד יונית, תראי שקף שקניון זה דבר מסוכן, מה הבעיה אבל? אבל כל החודשיים האלה אתה הראת ונלחצנו כולנו, אז עוד שלושה ימים, תקשיב, אבל מה שאני עושה, תקשיב, ביום שבת יש לי יום נישואים, יום שבת, כן, יום שבת הזה, 9-5 זה יום נישואים שלי, אז אתה פותח לי את הקניון ביום חמישי? אבל זה... נו, אז היא תשמע על זה, נו, אני אכלתי אותה. טוב, אז תראה מה שאתה יכול לעשות, אבל אני, זה באמת יקל עליי מאוד. אז תראה, כן, שאתה מראה גרף, תראה מה קרה, תראה מה קרה בבלגיה, תגיד, בבלגיה פתחו קניונים, דיזסטר. נו, בבקשה ממך. אז תעשה השתדלות, טוב? טוב, תודה.